אז מה אתם רוצים להגיד לילדים שלכם שיראו את הסרטון הזה בעוד 20 שנה? שילמדו מאיתנו. שילמדו מאיתנו. שילמדו מאיתנו להיות בזוגיות, בלדעת לחיות ביחד. זה מה שחשוב. ביחד. כל אחד לחוד, אבל ביחד. אני מקווה שמה שהם למדו וראו במשך כל השנים שהם חיו איתנו וגדלו איתנו, שייתן להם איכשהו דרך לחיים, גם אם עושים דברים אחרים. אני חושבת שגם החתנים, יש לי שני חתנים, באמת, אין לי מילה רעה אחת להגיד להם. לא, בואי נלך הפוך. בואי תגידי עליהם מילים טובות. מילים טובות, הכי טובות שיש בעולם. באמת, אם זה בעזרה, אם זה בכל מיני, רינה, מה שאומר, רינה, מה יש מה... החתן שלי נוסע כל יום, אורן, לירושלים ובחזרה חוזרת. רניקה, מה שלומך היום? מה שלומך היום? ליאור עובר, שלום רניקה, מה שלומך היום? תשמע, זה עם פנים מחייכות וזה, לא כולם ככה. יש חתנים? ליאור גם היום הוא הרבה מסייע לי המון במשק, בייחוד בתהליך של ההסדרה, פה הרסנו מבנים. שהשקענו בדרישות של הוועדה לתכנון, כמו כל מיני אמצעי כיבוי אש ו... גם לגבי הבנות שלי, הם מתייחסים, באמת, ויש שישה נכדים בחצר, שזה בכלל אושר, אז מה? זה המתנה, זה... זה הריבית, הריבית. איזה, זה כיף, שישה נכדים בחצר, זה ה... כל יום לבית ספר, הלוך, חזור, קניתי רכב מיוחד שיציע אותם. מה, אתה חשמלי כזה? כן. היה לי קטן. אתה לא יודע? היה לי קטן למשק. לא, זה למסחרי שלו, תביא את החולצה. היה לי קטן כזה למשק, שהם התגברו והייתי צריך להביא יותר, החלפתי אותו ליותר ארוך. אני כבר שנים, אני נוסע, לא חזור, קבוע לבית ספר. יש לנו עוד נכדים שהם כבר גדולים, אתה יודע, ילדים גדולים כבר פורחים, הנה גם מיקה. היא כבר בת 15. מיקה, איפה את? סבתא, קמתי מאוחר, הלכתי אישור מאוחר. אתה פחות רואה אותם, אתה פחות... רגע, בגלל ההבדלים בגילאים של הילדים, יש לנו נינים היום. אפרופו, התחלתי עם הילדים, עם הגילאים. נכון, לא המשכתי. תראה, בין ענבל ואבירם, יש 6 שנים. לא היו ילדים, לא היו כאן אנשים שיכולים ללדת. חיכיתי, חיכינו. גם זה היה מתוכנן ומחושב. היו 6-7 ילדים במחזור. אתה יודע, יהודה נולד, היו 10 אנשים. 10 ילדים. אבירם נולד, היה קצת יותר. אבירם, כן. התחלנו לתרגל, אנחנו הבנות הצעירות, הדור השני. מותק, מתי את מתכוננת? מתי את מתכוננת? לא נכון, אתם עשיתם את זה מתוכנן, הבנות הצעירות? ממש, ממש. עכשיו, ענבל זה המחזור הכי גדול. כי מה, באו הרבה מבחוץ, כל הילדים של הדור השני... בני מושב שחזרו. יצאו החוצה. וחזרו עם הילדים שהם היו באותו גיל של ענבל. יש 18 ילדים בגיל של ענבל. שזה עכשיו זה המון. זה היה הרבה. זה המון. אתה יודע שאצל דור היה 3 גילאים, מגיל 3 עד גיל 5, כולם בגן אחד. כולם בגן אחד. לי... אני לא מתחרטת לרגע. ברור שלא. אין עליה ולא תהיה, אבל... פרי אהבה, פרי אהבה נקרא לה. לא יודעת, לי זה משהו מיוחד. מה? גם ענבל. ענבל, כולם אחד-אחד, כל אחד בזה שלו. ולי, בגלל זה, הפרש גילאים כזה גדול. ולי גם 8 ילדים, 8 ילדים, לא הצלחנו. לא היה תכנון טוב כמו עם ה... לא, זה היה בהפתעה. כן? אבל זה מדהים שהיה ועידת נשות המושב כדי להכין... ענק, תשמע, היינו יותר וחברו אותם. זה היה אחרת, לא כמו היום. אתם פה לא מכירים אחד את השני. זאת אומרת, כשבא כל הבוסטן, תשמע, 5 גנים. בקושי גן אחד היה לנו, עכשיו 5.